ברשות מורי ורבותיי, ברשות הישיבה, צוות הישיבה, רבנים, בחורים, אתמול בפרשת יתרו כתוב, ויספר משה אל יתרו את כל הדברים. סיפר לו את כל הסיפור של יציאת מצרים. בהתחלה כתוב, וישמע יתרו, כהן מדיין, חותם משה, את כל אשר עשה השם לישראל. וגם רש"י מביא שהוא שמע שמועת קריעת ים סוף, מלחמת עמלק. הוא שמע שהאמונה תמיד יש היצרה שהוא מלווה את האדם. כשהאדם מגיע לאמונה בהקדוש ברוך הוא, בקריעת ים סוף, עם ישראל הגיעו לראתה שפחה בים, מה שלא ראה יחזקאל בבוזי. עם ישראל הגיעו למדרגה הכי גדולה בקעת ים סוף. כשמשה רבינו התחיל לשיר, אז השם משה, ובני ישראל התחילו לשיר איתו יחד. הכינו את השירה לו, אז השם משה ובני ישראל את השירה הזאת. משה רבינו השפיע על כל עם ישראל. כשהתחיל לשיר, כולם התחילו לשיר איתו. אז אשר משה ובני ישראל את השירה הזאת לשם, ואמרו לאמור. אז בני ישראל הגיעו למדרגה גדולה מאוד. תאמינו לרבותיי, מאוד התפעלתי מסוף השירה. כתוב, תבאמו ותתאמו בהנחלתך, מחולו נשבתך, פעת השם, מקדש השם, כוננו ידיך. נורא נוראות. עם ישראל עדיין לא קיבלו את התורה. עדיין בממתת שערי טומאה. כבר הם מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תביאו אותנו, תבאמו ותתאמו בהנחלתך, מחול לשבתך פעלת השם, מקדש השם כוננו ידיך, השם מלוך לעולם ועד. רבותיי, ראשית כל, תקבלו את התורה, ואחר כך, תבואו לדברים אחרים. רבותיי, זה הייתה השיעי. זה, רבותיי, הייתה כמו קפיצת הדרך לבני ישראל. הגיעו בקעת ים סוף להישגים אדירים, חוץ ממה שראו במצרים. עכשיו רואים עוד דברים, רואים. ממש, חזל אומרים שראתה שפחה בים, אמרו, זה אלי וינביאו. כולם הצביעו. זה הקדוש ברוך הוא. תראו רבותיי, לאן הגיעו עם ישראל? רבותיי, עם ישראל הגיעו למצב שכבר רוצים כבר את בית המקדש. שאיפה. מה אתם עושים פה? מה העתיד שלכם? להיות בני תורה. אבל לא להיות סתם בני תורה. לשאוף. להיות כמו משה רבינו. אפשר להיות כמו משה רבינו, אפשר להיות כמו הפני ישוע, אפשר להיות כמו כל הצדיקים שאתם מכירים, אי אפשר. אבל כן, השאיפה, שואף, כן, זה מותר לכם, מותר להיות שואף. מי ששואף, הוא יגיע. אולי לא יגיע, אבל הוא יגיע. בשמיים יגידו לו, אתה, משה שפקה אמרת. בחזל, הרבה פעמים רואים תנאים גדולים שאומרים עליהם, משה שפק אמרת, כבר קוראים להם משה. מה הם משה? הם לא קוראים להם משה. אבל השאיפה, רוצים, כל מי שמגיע לעומק התורה, לעומק מה שהקדוש ברוך הוא רוצים איתנו, והוא שואף לזה, אז אומרים לו, משה, אתה משה, משה שפק אמרת. רבותיי, עם ישראל הגיעו למדרגה אדירה, של תביאמו ותתאמו בהנחלתך המכון שבתך, כבר קפצו קפיצה גדולה, זה כמו קפיצת הדרך, ממש קפיצת הדרך, שעדיין לא קיבלו את התורה, כבר הם קופצים, כאילו קיבלו, כבר השיגו השגות גדולות. רבותיי, זה לימוד גדול בשביל בחור ישיבה. בשביל בחור ישיבה זה לימוד גדול, גדול מאוד. אתם יודעים, רבותיי, אני
רשמתי לעצמי איזה מאמר חזל עד ויספר משה. אני רוצה לספר לכם סיפור. פעם אחת רב חיים מוולוז'ין עליו השלום, הוא מסע דרשה גדולה בראש השנה, דרשה שכל העולם, כל הציבור בוולוז'ין התחזקו מהדרשה. הדרשה הייתה כל כך בעומק עד שכולם התרגשו מזה. טוב, לאחרי כמה שנים אחד מתלמידיו הוא זכה, הוא כתב, רשם את כל הדרשה ששמע מרב חיים מוולוז'ין, שעשתה רושם גדול, ואנשים חזרו בתשובה וכולם התפללו וחזרו בתשובה, ואז ממש הדרשה הזאת כל שנה היו מדברים, חוזרים על הדרשה הזאת. אז התלמיד שלו היה ראש קהילה בדרש הדרשה הזאת, והוא ראה שאף אחד לא התפעל, כולם שתקו, הסתכלו עליו, והוא מסר אותה דרשה כמעט מילה במילה כמו שאמר רב חיים מוולוז'ין. והם, נו, כלום. לזה, כאילו, לא מחדש להם שום דבר. אז פעם אחת היה לו עגמת נפש. פעם פגש החבר שלו בישיבה. אמר לו, אתה זוכר הדרשה שדרש רב חיים מוולוז'ין? אמר לו, כן. אמר לו, דרשתי, מסרתי אותה דרשה ממש כמו שהוא אמר, ולא עשה רושם. אז בזמננו כולנו התחזקנו והתעלינו, ואני אמרתי אותה, אף אחד לא. אמרתי, שמע, תלוי מי אמר הדרשה הזאת. רב חיים מוולוז'ין היה צדיק. הדברים שלו יצאו מהפה שלו. פה קדוש. פה קדוש. אז הם יצאו מהפה שלו. פה שהוא קדוש, פה שלא מדבר לשון הרע. פה ששומר. על כבוד השני, לא מזלזל בו, לא צוחק עליו. פה כזה, הוא נקרא פה קדוש. למה רבותי, הרבה בחורי ישיבה, שיצאו מהישיבה, היו לי חברים בישיבה. אתם יודעים מאיזה גיל הלכתי לישיבה? הייתי במרוקו. גדלתי במרוקו, שלחו אותי בגיל 10. 10 במרוקו לצרפת. מי לקח אותי? רבי משה יבגי, שהשם ישלח לו רפואה שלמה. הוא שלקח אותי ברכבת. אתם יודעים כמה זמן לא ראיתי את אבא שלי? 7 שנים. 7 שנים לא ראיתי את אבא שלי. האמא שלי באה ממרוקו לצרפת, כשהייתי בגיל 13, עשה לי בר מצווה. מניין בבר מצווה לא היה. כמובן מתנות לא היו. מי יכול? היום, אם נשאל איזה בחור, לשלוח אותו איזה מקום, 7 שנים, מי יסכים? אבל איך אני הסכמתי? איך לא ברחתי? אחר כך הגעתי לגיל 13, 14, 15, הייתי בורח, הייתי הולך ברוקו, לראות את הבא. לא. הבא שלח אותי, אני חוזר רק אם הוא יבוא לקחת אותי משם. רבותיי, תשמעו טוב. זה רבותיי, פה קדוש. פה שאומר, דוד, תלך לישיבה. ותישאר שם עד שנבוא לקחת אותך. כשדברים יוצאים מאדם שהפה שלו קדוש, פה שאין בו לשון הרע, פה שיש בו מידות טובות, אז זה משפיע. זה משפיע הרבה. למה רבותיי, הרבה בחורי ישיבה יצאו ולא יצא ממנם כלום? רבותיי, מכיוון שהתורה שלמדו, זה אולי מדברים לשון הרע, וגם לומדים תורה, זה התורה שלומדים, זה לא יכול להשפיע. לכן רבותיי, כמה צריך להיזהר. כמה צריך להיזהר. רבותיי, רב חיים מוולוז'ין, כשאמר את הדרשה שלו, זה יצאה מפי של אדם צדיק קדוש, אז זה עשה רושם.
אז אותו בן אדם אמר לחבר שלו, עדיין, אם הדרשה שלך לא עשתה רושם, אולי אתה עשה חשבון נפש, למה לא עשתה רושם? זה בעיה. רבותיי, זה הפשט של, ויספר משה ליתרו. אומרים, הבעלי מוסר, שמשה רבינו עליו השלום, ודאי הוא יודע, כל מה שמספר משה רבינו ליתרו, הוא יודע אותו. יתרו יודע הכל, הרי כתוב, וישמע יתרו, מה שמעו השמע הבא, שמע קעת ים סוף, שמע מלחמת עמלק, ושמע בדברים, והוא בא. אם הוא בא, זה מה שזה השפיע עליו. נכון, אבל ברוך שרבינו עליו השלום, רצה להקות בפטיש. מה זה להקות בפטיש? ויספר משה ליתרו את כל השעשה. וגבותיי, כשמשה רבינו, מהפה הקדוש שלו, סיפר את כל הסיפור הזה, פתאום התעורר יתרו ועשה סעודה, ואמר ברוך השם, והתגייר, וחזה בתשובה, וגם נתן עצות למשה רבינו, איך להנהיג את עם ישראל. רבותיי, אנחנו, ברוך השם, כולנו, כל אחד איפה הוא נולד, את מצרים לא הכרנו. אנחנו אומרים, חייב אדם להאות את עצמו כאילו יצא ממצרים. בסדר, להאות, להאות את עצמו. אני אראה את עצמי כאילו יצאתי ממצרים. אבל לא הייתי במצרים. רבותיי, אני יכול להגיד הייתי באמריקה, אני יכול להגיד הייתי פה, אבל אני יכול להגיד כאילו הייתי באוסטרליה. אוסטרליה לא מכיר. איך אפשר להיות שכאילו הייתי עבד וכולי וכולי וכולי, דבר כזה, קשה לי. אבל רבותיי, מאחר וזה יצא, כתוב בתורה, וזה יצא מפיו של הקדוש ברוך הוא, מאחר וזה יצא מפיו של הקדוש ברוך הוא, שצריך לזכור, אז זה נעשה כאילו אנחנו היינו שמה, במצרים, והיינו עבדים במצרים. זה רבותיי, הכל תלוי בפה. פה, אני התפליתי על הפרשה שאומרת, נעשה ונשמע. איך נעשה ונשמע? ראשית כל, עושים, שומעים, אחר כך עושים. מה פירוש נעשה ונשמע? איפה שמענו דבר כזה? שהקדימו את הנעשה לנשמע. ראשית כל שומעים, אחר כך, רבותיי, פותחים גמרא לפני מישהו. ראשית כל, הרב יסביר, אחר כך אני חוזר. אבל אם הרב יגיד לו, תחזור על מה שאמרתי, עוד לא אמרת כלום, עוד. נשמע ונעשה. רבותיי, אם הגיעו למצב שנעשה ונשמע, תשמעו את זה. מכיוון רבותיי שכולם היו בלב אחד כאיש אחד, כל אחד נסע באור השני, כל אחד לביזה את השני, כל אחד עזר לשני, הגיעו רבותיי למצב נורא והיום, בפרט שזה הקדוש ברוך הוא שרוצה לתת להם את התורה ביום בשישה בניסיוון, מאחר וזה יצא מפיו של הקדוש ברוך הוא, אז כבר הדברים של הקדוש ברוך הוא פעלו, שהם אמרו נעשה ונשמע. זה מסיעת הישמעיה. רבותיי, אתם יודעים. חז"ל אומרים, אמר רבי יהושע בן לוי, כשמשה רבינו עלה למרום לקבל את התורה, ביקשו המלאכים לשרוף אותו. אמרו, מה לילוד אישה בינינו? רצו לשרוף אותו. הקדוש ברוך הוא אומר להם, הוא בא לקבל את התורה. מה עושה איתנו? מה ילוד אישה בינינו? אנחנו מלכים. אנחנו לא מתערבים בהם, הם גרים למטה, הם בני אדם, פה זה עולם של מלכים, מה לילוד אישה בינינו? אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, תענה להם, הוא מפחד. אומר משה רבינו, הקדוש ברוך הוא מפחד. לענות להם, שמי שריפו אותי. בהבל פיהם. אומר לה, הקדוש ברוך הוא, תענה להם. רבותיי, האם אף פעם לא שאלתם עצמכם, הקדוש ברוך הוא מזמין את משה רבינו. המלאכים אומרים, מה לי אישה בינינו? הקדוש ברוך הוא אומר להם, מה אתם רוצים פה? אלא, תעופו מכאן, מה אתם רוצים? אני הזמנתי אותו, אני רוצה לתת לו את התורה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, תן להם תשובה, השם, אני האורח שלך. אתה בעל הבית, אני מפחד ממנה, אתה תן להם תשובה, מה אני עושה פה? לא. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אתה תעשה להם תשובה. רבותיי, משה רבינו לא ידע
ويا عناف لو يدع עד כמה הכוח שלו, יש לו פה קדוש, כמו שכתוב שהקדוש היה מדבר עם משה רבינו פנים אל פנים. הקדוש הוא מדבר מתוך גרונו של משה רבינו, פה קדוש. אומר הקדוש הוא משה רבינו, אתה לא מפחד ממנם, אתה יכול לנצח אותם, עם הפה שלך אתה יכול לנצח אותם. תן להם, גע בכיסי כבודי ותן להם תשובה, חזר להם תשובה. מה זה חזר להם תשובה? בפה שלך. ופתאום ראינו רבותיי גילויים אדירים, משה רבינו התחיל דווקח איתם וניצח אותם ולבסוף לקח ממנם הרבה מתנות. רבותיי, רציתי להגיד לכם עד כמה המקום הקדוש הזה הוא חשוב. הייתי פעם בגיל שלכם, פעם הייתי בגיל שלכם, ותאמינו לי כמה אני היום מתגעגע להיות פה יושב איתכם ולומד. זה הזמן הכי טוב לגדול בתורה. זה הזמן, הגיל הזה הוא הגיל הכי חשוב לגדול בו ולהתעלות בו. תאמינו לי רבותיי, אתם בעזרת השם, אתם תוכלו, אני פשוט מתקנה, אני בגיל, מגיע לגיל 73, אני קצת, כשאני הולך לאיזו ישיבה קטנה או גדולה, או כולל, או כוללים, ואני רואה אנשים, תלמידים, אבריחים, יושבים ולומדים תורה, אשריהם, היום אנחנו חיים בתקופה שיש בה צער גדול. ברוך השם יש לנו כולל באשדוד, 250 אבריחים, יושבים ולומדים תורה כל היום. כשאני מסתכל עליהם, כשאני הולך ורואה אותם, אבריחים כאלה. אני רואה שפעם אחת היו צעירים והודו לשם כתוב, עכשיו התבגרו, גדלו, התחתנו, יש להם עכשיו משפחות. רבותיי, היום היצר חזק מאוד, חזק מאוד. וישמע יתרו, מה שמועה שמע? שמע, כשאין תורה, כשאין תורה, יש עמלק, יש הקליפה. ויותר מיש תורה, היצרה לא יעזוב אותך, כמו שאומר מסילת ישרים. האויב הגדול של האדם זה היצרה. האדם עולה למיטה לישון, היצרה הולך אחריו. הוא קם מהמיטה, היצרה הולך אחריו. הוא הולך לאכול, היצרה הולך אחריו. אתה נכנס לשבית ללמוד תורה, היצרה בא ישיב על ידך. אז מה עושים? אין דרך אחרת, רק לפתוח את הגמרא. מורי ורבי, רב חיים שמואל לופיאן, אם שמעתם עליו, הוא היה הבן של רבי, הרב הצדיק, רבי אליהו לופיאן, שכתב הספר לב אליהו. הוא היה בכפר סבא, בכפר חסידים. פעם הלכתי לבקר אותו, את רב חיים שמואל לופיאן. הלכתי לבקר אותו, ואמרתי לו, כבוד הרב, תן לי איזה דבר תורה. אמר לי, אני לא אתן לך דבר תורה, אני אספר לך סיפור. כך אמר לי, מה הסיפור? מורי ורבי חיים שמואל לופיאן, הוא כתב ספר, קוראים לו שב שמעתתה. רווחה שמעתתה. כי הקצות החושן, הוא כתב שלושה ספרים, אחד מהשלושה ספרים זה שב שמעתתה. על ספיק ספיקה, דאורייתא, אומרה, על כל פנים, ספיק ספיק הדרבנה, ספיק ספיק הדורה, הוא כתב ספר על זה. אז הוא סיפר לי שבעל הקצות החושן בבוקר, כך הוא כתב, הבעל הקצות החושן בהקדמה של אחד הספרים שלו. כשהיה יושב ללמוד, אתם יודעים מה היה עושה? היה אומר, היה מתחיל לפחות, והיה אומר, רשע, מה לכל ספר חוקאי? מי אתה בכלל לבוא לשבת ללמוד תורה כאן? כך היה אומר הקצות החושן. כך היה מנגב את העינים שלו, מפסיק לבחות, והיה אומר, טוב, נכון, אני לא ראוי ללמוד תורה, אבל תורה ציווה לנו משה, מורשה קריאת יעקב, והיה יושב ועמל בתורה. אמר לי מורי ורבי, דוביד,
שמעת סיפור? אמרתי לו, כן. אמר לי, נו, מה אתה אומר? אמרתי לו, זה צדיק שהוא מדבר ככה. לא, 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 לא. מה הבנת מהסיפור? אמרתי לו, לא יודע, אולי יש משהו שאני לא מבין. הוא אומר, תראה איך הבעל הקצות החושן היה מתכונן ללמוד תורה. ההכנת בכלל השבט ללמוד תורה זה דבר פשוט. מי בכלל אנחנו? אתם יודעים, כשאתם פותחים את הגמרא שלכם, אתם יושבים מול הקדוש ברוך הוא. אתם עומדים בהר סיני. הר סיני זה לא פעם היינו לפני כמה אלפי שנים. הר סיני זה כל יום שאתם פותחים את הגמרא, אתם ממש מול הר סיני. משה ידבר. ואלוקים יענו בכל. ראיתם, אומר הבעל התורים, על מה זה וינועו ויעמדו מר. מה זה וינועו? וממכאן רואים כשלומדים תורה נעים. מאיפה אנחנו רואים את זה? ממה שכתוב, וינועו, בקבלת התורה כתוב, וינועו ויעמדו מרחוק. רבותיי, אמר לי מורי ורבי עליו השלום, אומר, תראי הקצות החושן איך היה מתכונן ללמוד תורה, למה כי היצר חזק מאוד, כדי לשבור את, את הכוח שהיצר בלימוד התורה, היה יושב בוכה ואומר על עצמו רשע, מה לך לספר חוקיי? אמר לי, היום בחורים באים עם סיגריה, עם כוס קפה, פותחים את הגמרא, מדברים קצת, ככה לא מכין, לא מתכונן לקבלת התורה. ככה לא מתכונן. רבותיי, זה סיפור שמעתי ממורי ורבי. מזה אני הבנתי את ה... וישמע יתרו כהן מדיין. מה שמועה שמע? שמע שאי אפשר לראות ניסים, אי אפשר להתחזק בניסים, אי אפשר לראות מופתים, אי אפשר ללמוד תורה, אי אפשר לראות... אבל עמלק הוא לא יעזוב אותך. העמלק תמיד על ידך. תהיה מה ש... אתה רק תבריח אותו. אבל מחכה. לפתח חטאת הרובץ. לפתח חטאת... פתח זה הפה. מחכה שאדם יתחיל לדבר, לפטפט, את דברים שאינם הולמים את התורה הקדושה, מיד הוא מדבש על האדם. רבותיי, בחיים שלי, התפעלתי שלושה פעמים. שתדעו דבר אחד. הרב הצדיק, הרב אברהם אלחדד, עליו השלום, האבא של הראש שיבה של איתה, הוא היה אדם ירי שמיים גדול. והייתי הולך פעם בשנה למסור שיעור בבית הספר אוצר התורה בסרסל. היו מגיעים אלפים של בני אדם. וזה בזכותו. הוא שפעם אמר לי רבי דוד, חבל שבהושענא רבה אנשים לא באים לי, הולכים לישון, אולי תעורר אותם. אז באמת זה נזקף לזכותו, שהפעם הראשונה היו כמה מאות אחר כך, 20 שנה הייתי מוסר שם השיעור הזה. ו... היית שמיים הגדולה שהייתה לו. אבל דבר אחד אני רוצה להגיד לכם. אני הפעם לא שמעתי אותו מדבר לשון הרע. תמיד. הפה שלו היו בו רק דברים טובים. את זה, אני יכול להגיד לכם, שזה דברים שאני בעולם לא אשכח. היה לו באמת פה קדוש. להיות ראוי לפה קדוש, זה לא דבר של מה בכך. זה ממש, צריך הרבה סיעתא ישמעיה. עד כמה השפיע עלינו מילה אחת של הקדוש ברוך הוא. אנוכי. כל השאר הדברים, העסקת הדיברות, זה כמו שרבינו שאמר אותם. אבל אנוכי, זה הקדוש ברוך הוא. יצא מהפה שלו. האנוכי הזה מלווה אותנו עד היום. עד היום אנחנו, זה מלווה אותנו, עד היום, האמונה הזאת, שראינו את הבורא עולם. הוא וירד, איזה כבוד עשה הקדוש ברוך הוא לבני ישראל, וירד, ירד, מלמעלה למטה.
איזה כבוד עשה לנו. את זה רבותיי מעולם לא נשכח. זה עוד, זה עוד באוזניים שלנו. אנחנו צריכים להוציא את האנוכי הזאת כשאנחנו יושבים ולומדים תורה. כשאנחנו יושבים ולומדים תורה, אז אנחנו נוציא את האנוכי הזאת. אנחנו, זה ממש, כמו שחזל אומרים, שהיום הר סיני לא הולכים אליו. כך כתוב בתורה. רק בתקופת מתן תורה, אסור היה ללכת, להתקרב. אבל אחרי כמה זמן, כשבני ישראל נסעו משם, כמו שאומר הרמב"ן, אומר הרמב"ן, אז איפה הייתה כל הקדושה שהייתה בהר סיני? אז כל הקדושה שהייתה בהר סיני הלכה למשכן. אז הר סיני נעשה ריק מקדושה. בחסדי השם הסברתי שהקדושה שהייתה בהר סיני הלכה לכל יהודי ויהודי. כי כל יהודי הוא משכן, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. בוודאי כשהקדוש ברוך הוא הוציא את כל הקדושה מהר סיני והכניס אותה למשכן, והמשכן זה עם ישראל, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם, בתוכו לא נאמר, בתוכם. אז כל יהודי ויהודי לקח קצת מהר סיני. אז כל יהודי פה שיושב ולומד תורה, ממש הוא נעשה בבחינת סיני ועוקי הרים. הגמרא מספרת על רב אחד שראה איזה אבן, והלך והתחיל לנשק אותה. אמרו לו, מה אתה מנשק אבן? אמר להם, פה ישב רבי אלעזר ולמד תורה. אז האבן הזאת נעשית כמו הר סיני. רבותיי, עד כמה האנוכי השפיעה. עד כמה זה השפיעה על עם ישראל. השפיעה על כלל ישראל. רבותיי, שנדע כולנו, שאם אנחנו רוצים להתחזק כל זמן שאנחנו בישיבה, אני רואה שאתם לומדים מוסר, להתחזק במוסר. זה דבר שחשוב מאוד. אנחנו גדלנו ככה. גדלנו בישיבות, אם זה בסנדרלנד ישיבה, אם זה בגצד, אם זה בצפת, בארמונטייר. תמיד הקפידו שנלמד מוסר. רבותיי, ומי שאין לו ספר מוסר, אז יזכור איזה סיפור של איזה צדיק. איזה סיפור. גם מסיפורים אפשר ללמוד מוסר. גם מסיפורים. לומדים. זה רבותיי, זה ככה רבותיי, כל אחד ואחד. כי המוסר האדם מגלה את עצמו, עדי שהוא לומד מוסר. האדם מגלה את עצמו. רציתי לספר לכם ממה התפעלתי בחיים שלי כשהייתי עדיין צעיר בגיל, באתי מהישיבה לישראל, כי ההורים שלי עשו עלייה לארץ, ואז אח שלי, הצדיק רבי חיים פינטו, אח שלי היה נשוי, הוא נשוי עם הבת של הנכדה של בבא סאלי, והאח של בבא סאלי, הצדיק רבי יצחק אבו חצירא, נפטר בזה תאונת דרכים. אז הלכנו, רבי חיים אחי אמר לי, אני הולך במוצאי שבת לנחם אבלים, תבוא איתי. אמרתי לו, כן. הפעם הראשונה שראיתי בבא סאלי, אני לא מכיר אותו, הפעם לא ראיתי אותו, זו הפעם הראשונה ראיתי אותו יושב על הרצפה, אבל, והוא קם ליטול ידיים בשביל לאכול מלווה מלכה. היה איזה בן אדם יושב ומדבר עם אשתו. תאמינו לי, נבהלתי. תחיל לצעוק בערבית. מה הולך שם? מה עושה האישה הזאת? עם מי היא מדברת? באו אליו, אמרו לו, כבוד הרב, הוא מדבר עם אשתו. הוא רוצה לדבר עם אשתו, שיצא לחוצה, שילך לאיזה מקום, לא פה, לא ליד אנשים. תאמינו לי, רבותיי. זה, עד היום, זה כבר יותר מ-55 שנים, זה עוד בראש שלי. הקול הזה ממש הולך וגדל. למה? כי המילים שאמר יצאו מפי קדוש.
דברים שיוצאים מפי קדוש משפיעים. עשו בי השפעה גדולה. הדבר השני שנתן לי השפעה גדולה, זה כשהייתי בגיל 12, הייתי בארמונטייר, והגיע הרב הגאון הצדיק, רבי אברהם יפן, היה אחד מגדולי בעלי מוסר, שהיה רבו של הרב שלי, רבי גרשום ליבמן. אני הפעם לא ראיתי מה זה רב. אבא שלי גדלתי עם אבא. הסבא שלי, עליו השלום, אני רגיל אליו. אבל לראות דמות של רב. דמות. ברוך השם חסדי השם, היה איזה יהודי שלקח תמונות. ולפני 30 שנה הביא לי התמונה הזאת. רבי דוד, אתה מכיר מפה? אמרתי, זה אני. זה אתה. ומה, איך הייתי בתמונה הזאת? הייתי, פתחתי את הפה שלי, זה כמו, הפעם לא ראיתי גדול. זה מאוד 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 השפיע עליי, עד היום. מה הדבר השלישי? הדבר השלישי היה פה בבני ברק. פעם ביקשתי הרב הצדיק חיים וולקין עליו השלום שנפטר, הלך לעולמו לפני כמה זמן. אמרתי לו, פעם לא בקשתי את רב שך. אני רוצה לראות אותו. אז היה הראש ישיבה שפוניביש, היה הראש ישיבה, ראש הישיבות. אמר לי, כן, נעשה פגישה, אני אקח אותך. אז עשה לי פגישה איתו בבוקר, איזה בוקר אחד, הלכנו ביחד. וכשהגענו, כשנכנסנו לחדר הגדול שלו, הוא היה עמוק, יושב ולומד. לא רצינו להפריע, 5 דקות, כאילו שמע שהגיש מישהו בחדר, הוא הסתכל עלינו, תסלחו לי. ישבנו, דיברנו, את זה לא ישכח. לא ישכח. זה אהבת התורה. עכשיו אני מבין למה הדברים שהיה אומר יוצאים מפי קדוש משפיעים. עכשיו אני מבין. רבותיי, לכם, לכולכם, יש לכם את הפה הקדוש. אתם יודעים למה אסור לאכול טרפות? וצריך להיזהר מכל מספקות, בשר וחלב וכו'. כי הקדוש ברוך הוא ברא לנו פה קדוש. איך אפשר להערבב אותו עם לימוד התורה שזה קדושה? איך אפשר לאכול דבר שלא כשר? איך דבר כזה יכול להיות? זה יכול להשפיע, זה סכנה גדולה. רבותיי, פעם אחת הייתי בארגנטינה, וכשחזרתי, הייתי רעב, נכנסתי לבית. היו פועלים עושים שיפוצים, זה בפריז. הייתי רעב. אז פתחתי את המקרר, לראות מה יש שם. אז לקחתי משם משהו לאכול, וכשהתחלתי לטעום, זה היה נקניק, הגשתי טעם. אמרתי, זה נקניק. אין לו הטעם של כל הנקניקים שאנחנו אוכלים. לא בלעתי. הלכתי ישר למקרר, פתחתי, ראיתי שזה נקניק לא כשר. שהגויים הביאו, שמו אותו שמה, אבל ברוך השם, לא בלעתי, הלכתי, הקיתי הכל, והתחלתי לחשוב, למה הקדוש ברוך הוא הביא אותי למצב הזה? חסדי השם, לא בלעתי. אבל עם כל זאת, כל השבוע, הטעם של אותו נקניק היה בפה שלי. היה קשה לי להוציא אותו. אמנם עשיתי הכל, אבל עם כל זאת, למה? רבותיי, התשובה היא פשוטה. כשהייתי במטוס, רבותיי, בחיים צריך תמיד לעשות חשבון נפש. כי הקדוש ברוך הוא לא יכול להביא תקלה ככה לבן אדם. בפרט אדם ששומר, רגלי חסידיו ישמור. אז למה אני, בסדר, לא בלעתי, תודה רבה, בורא עולם. כי היה טעים. תאמינו לי, היה טעים. ועם כל זאת, עצרתי. אבל
איך זה שהשם הכניס לי דבר כזה בפה? רבותיי, בגלל שדיברתי לשון הרע. אני לא מתבייש. אם אתם מתביישים להודות על האמת, אני אומר, בפירוש לשון הרע, במטוס, היה איזה בן אדם שהתחיל לספר לי על אותו בן אדם, ואמרתי לו, אולי אתה צודק. מאיזה זכות יש לי להגיד לו, אולי אתה צודק. מאיזה זכות. כדי, רק דיין יכול לשמוע את שני בני אדם ולהגיד, מי צודק, מי לא צודק, איך אפשר? אתמול איזו אישה באה לספר לי על בעלה, אמרתי לה, גברת, אני לא רוצה לשמוע עד שהבעל שלך יהיה פה, וידבר, לא, אני השתגעת, את רוצה שאני אגיד, שאני אצדיק אותך ולא שמעתי אותו? רבותיי, התורה לא ניתנה לנו, אלא כאשר היה לנו רבותיי פה קדוש, אמרנו נעשה ונשמע. ברגע שמענו נעשה ונשמע, ריבונו של עולם, הקדוש ברוך הוא אמר, מי גילה רזה לבניי? מי גילה רזה לבניי? מי גילה רזה לבניי? שרק המלאכים, שהם לא אוכלים ולא שותים, הם משתמשים בו, מי גילה רזה לבניי? נו בינינו, מי גילה רזה לבניי? נו בינינו, אלא הקדוש ברוך הוא שואל שאלה, אבל מה התשובה? התשובה רבותיי, זה העבודה, עבודת המידות. הבני ישראל לא קיבלו את התורה עד שכולם היו בלב אחד כאיש אחד, שביטלו מעצמיות שלהם את הממתת שערית תומה שבם היה. אז הגיעו להיות קדושים וטהורים. מפרט רבותיי, מי שנושא בעול חברו, פה בישיבה, תאמינו לי, אני מסיים. אתם, הזכויות שיש לכם, אני אומר לכם, הזכויות, גם הרבנים יודו, יגידו לכם את זה, הזכויות שיש לכם להכפיל ולהכפיל את הזכויות זה בדברים שהם בין אדם לחברו. כל דבר, מקודם הוא סיפר לי ש כשהיה מרן רב שטיימן היה חלש, חלש, חלש. הלך לישיבה למסור שיעור בראש חודש אילול, היה ביקושי עלה למדרגות. רב ברנס. הוא היה נוכח בסיפור שסיפר לי. הוא עלה, ביקושי ישב, אמר להם לתלמידים, 500, 600, 700 תלמידים היו שם, אמר להם, אין לי כוח לדבר, דבר אחד יש לי להגיד לכם. בחורים חדשים באו לישיבה, תעזרו להם, תראו להם החדרים שלהם. רבן של ישראל, במקום למסור שיעור, על זה הוא מדבר, מדבר על אוכל, מי שחסר לו, אלה שבאים מתביישים, תעזרו להם, זה השיעור. כן, רבותיי, זה ההקדמה של מתן תורה. הקדוש ברוך הוא עשה לנו כל כך הרבה חסד כדי ללמוד, ללמוד, ללמוד. עם ישראל לא זכו לקבל את התורה ולשמוע אנוכי השם אלוקיך עד שהיו בלב אחד כאיש אחד. עד שכולם היו בלב אחד כאיש אחד. אז רבותיי, יש לכם את הזכות הגדולה שבדווקא עכשיו אתם יכולים לבנות עצמכם להיות גדולים. לפני שבועיים הייתי בניו יורק, הייתי איזו חתונה גדולה מאוד, בא איזה יהודי, הוא אומר לי, אני הנכד של הנכד של של רב גיפטר. ישיבת אלז, רב גיפטר עליו השלום. אמרתי לו, אתה הנכד שלו. אמרתי לו, אתה יודע, אני אוהב אותו. אמר לי, הכרת אותו? אמרתי לו, לא. אז איך אתה אוהב אותו? אמרתי לו, כי שמעתי עליו סיפור. פעם האמא שלו, היא נתנה לו מתנה, אלבום. אלבום. אלבום של תמונות. אז היו הולכים לחנות,
קונים תמונות של, קונים סוכריות, ונותנים להם תמונה של צדיק, והיו ממלאים את האלבום עם תמונות של צדיקים. אז פעם האמא שלו אמרה לו, הנה, קניתי לך אלבום, כל בוקר אני אתן לך כמה גרושים, תקני סוכריה, ויתנו לך תמונה, ואז כמו הילדים הקטנים, כשיש לו שני תמונות, מחליף אותה עם מישהו אחר, אז פעם אמרה לאמא שלו, אמא, מיליתי את האלבום, עם חיוך גדול. וואו, כוחה, איפה האלבום? אז הוא הביא את האלבום, פתחה אותו, מסתכלת, פתאום, אחרי שסיימה את כל האלבום, לבסוף הראית מקום ריק. אבל יש פה מקום ריק, חלל פה, אין פה תמונה. לא אמא, שמעתי על המקום הזה ריק, כשאני גדול ואני תלמיד חכם, אז אני אשים את התמונה שלי פה. שאיפה, להיות שואף. כן, אנחנו בספרדים, בראש השנה, אומרים, שואף עבד להיות כמו רבו. העבד שואף, הוא רוצה להיות כמו הרב שלו, האדון שלו. אנחנו רבו, גם לנו יש לנו שאיפה, להיות גדולים. יש לנו גם שאיפה, להיות כמו הקדוש ברוך הוא. איך כמו הקדוש ברוך הוא? בחסד. מה אני הרחום, גם אתה רחום, גם אני חנון, גם אתה חנון. להיות שואפים, להתדמות להקדוש ברוך הוא. מי יכול להתדמות להקדוש ברוך אף אחד? אבל על כל פנים, השאיפה. והשאיפה רבותיי באה מהפה. ככל אשר יצא מפיו, כתוב בתורה, לא יחל דברו. ככל אשר יצא מפיו, יעשה. הפה הוא כל כך קדוש, הפה שלומד תורה, פרשת משפטים, למה עבד נרצע, למה? כי האוזניים ששמעו אנוכי השם אלוקיך, רוצים להישאר עבד כל החיים שלו, מה עם התורה הקדושה? מה עם הלימוד? מה עם הלימוד? מה, הקדוש ברוך אותך להיות עבד, ואתה רוצה לפתור עצמך, מלהיות עבד השם, להיות עבד לבן אדם. רבותיי, שאיפה. רבותיי, כשאני הייתי צעיר, מה הייתה השאיפה שלי? נו, מה הייתה השאיפה שלי? כשהייתי ילד קטן, השאיפה שלי להיות משה רבינו. תאמינו לי, זה צחוק, אה? אבל כשגדלתי, ואמרתי את זה פעם למורי ורבי רחם שמואל לופיאן, אמר לי כן. כן, לשאוף. עכשיו, האם אני אקום? לא. אני רחוק מלהיות אפילו מכסו לרגליים של צדיקים. אבל להיות שואף, מה הבעיה? מה הבעיה? להיות שואף. רבותיי, ודווקא השאיפה, היא שמביאה את האדם להיות פעם גדול בעזרת השם. בעזרת השם, תזכו להיות גדולים בתורה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה ועצה. ראיתי רבנים בלי עין הרע, יש לכם, אתם מפונקים, יש לכם רבנים טובים ברוך השם, מה שחסר לכם הוא בעת השם להוסיף על השאיפה. שואף ועוד שואף ועוד שואף ועוד שואף ועוד שואף ועוד שואף ועוד שואף. פעם ראיתי איזה יהודי עני יושב במרוקו ומקבץ נדבות, וראיתי אותו מחייך. אמרתי לו, משה, הוא והאחים, האח שלו, דוד. אמרתי לו, משה, למה אתה צוחק? אמר, בי דוד, בערבית, אם אני אגיד לך, לא רצה לי, אני אתן לך כמה שקלים, אז תביא השקלים, ואני אגיד לך. נתתי לו כמה שקלים, אמרתי לו, מה אתה חושב? אמר לי, אני חושב, הייתי חושב, מדמיין לעצמי, שאני מלך, אני יושב בתוך ארמון, אנשים באים אליי, ואני מסכן, חולם, והוא שואף. טוב, חלום, טוב, חלום שלנו, חולם, חלום, מה אפשר? הכל פעם רבותיי, אנחנו לא חולמים, אנחנו באים לבצע, ללמוד תורה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, בריאות, עלייה בתורה, בריאת שמיים, תעלו מעלה שההורים שלכם, יהיה להם נחת ממכם. איזה נחת כשאתם הולכים לשבת אצל
האבא והאימא רואים אתכם, בוודאי שמשמחים לדעת שאתם ברוך השם יושבים ולומדים. ורבותיי, זאת השאיפה, היצירה חזק מאוד בחוץ, גם בבני ברק, לא לחשוב שאין יצירה, בכל מקום היצירה הוא גדול מאוד, אבל על כל פנים, יש לכם צוות טוב, רבנים טובים, מקום טוב, מקום שבו אפשר לגדול ולהיות גדול בתורה. שמשמור אתכם, תודה רבה.